שמי דוקטור אשר הולצר, אני אחד מהמייסדים של חברת UTT. אני חושב שזה הביא בשורה חדשה לטיפול בסרטן של שלפוחית השתן. יותר מזה, בזמנו תרופות ביולוגיות לא היו נפוצות. היום הצעקה האחרונה בטיפול בסרטן זה תרופות ביולוגיות שיודעות להתחבר רק לתאים סרטניים ולא לתאים שהם לא סרטניים. אנחנו משתמשים בין השאר גם בתרופות ביולוגיות מהמתקדמות ביותר שיש היום לטיפול בסרטן של שלפוחית השתן. הטכנולוגיה שלנו מאפשרת לא רק טיפול בסרטן של שלפוחית השתן, אלא גם טיפול למשל בדלקת כרונית בדרכי השתן. היום הטיפולים בדלקות כרוניות על ידי אינפוזיה, החומר צריך לעבור את הכליה והחומרים האלה דופקים את הכליה. אנחנו באים מלמטה, הכליה לא רואה את הדרג ולכן לא צפויות נזקים לכליות של החולה. זה קריטי משום שחלקים גדולים מהאנטיביוטיקות הטובות ביותר דופקות את הכליה. כך שאנחנו מאפשרים שימוש בתרופות הרבה יותר יעילות לטיפול בדלקת בדרכי השתן.